ושחט את הכבש במקום, אשר ישחט את החטאת ואת העולה במקום הקודש, כי כחטאת האשם הוא לכהן, קודש קדשים הוא, ולקח הכהן מדם האשם, ונתן הכהן אל תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית. ולקח הכהן מלוג השמן, ויצק על כף הכהן השמאלית, וטבל הכהן את אצבעו הימנית מן השמן אשר על כפו השמאלית, והיזה מן השמן באצבעו שבע פעמים לפני אדוני, ומיתר השמן אשר על כפו ייתן הכהן אל תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית, על דם האשם והנותר בשמן אשר על כף הכהן ייתן על ראש המטהר, וכיפר עליו הכהן לפני אדוני. ועשה הכהן את החטאת וכיפר על המטהר מטומאתו, ואחר ישחט את העולה, והעלה הכהן את העולה ואת המנחה המזבחה, וכיפר עליו הכהן וטהר.